And now, and he will talk exactly 8 minutes, I would like to invite Mr. Eran Shayshon, the CEO of Reut Group. Eran joined Reut in 2004, the year it was established, and served as Director of Policy and Strategy until 2013, leading Reut's work in national security, Israel's relations with the Jewish world, and socioeconomic development. Eran, please. Thank you very much. I don't know what, as one of the organizers, I don't know what went into my head when I thought to place myself after such wonderful speakers. So then I thought, what would be my unique value proposition in regards to this distinguished team? And then I realized it is speaking in Hebrew. They can't compete with that. So with your permission, and I apologize, I will turn into Hebrew. אז אני רוצה לדבר איתכם היום בזמן קצר שיש לי על אחד מהתופעות שמהוות מכפילי כוח לאותן תנועות פרוגרסיביות קיצוניות, ואני גם רוצה להגיד, להזכיר שלא כל התנועה הפרוגרסיבית היא כמובן אנטי-ישראלית, יש חלק קטן מאוד מהתנועה הפרוגרסיבית שמונע מאידיאולוגיה, ובכל זאת אחד ממכפילי הכוח שלו הוא מה שנקרא הברית האדומה ירוקה. הברית האדומה ירוקה זה למעשה תופעה חברתית, אנחנו לא מדברים פה על ארגון, לפי האיסלאמיסטים חוברים לפרוגרסיבים, זו תופעה שראינו באירופה, והפכה להיות אחד מהצירים החברתיים המעצבים ביותר מבחינה חברתית ב-30 השנה האחרונות באירופה. תפיסת העולם של הברית האדומה הירוקה או האג'נדה שלהם היא אנטי-מערבית, אנטי-אימפריאליסטית, אנטי-קפיטליסטית, אנטי-אמריקאית וגם כמובן אנטי-ציונית. ובעשרות השנים האחרונות זאת למעשה התופעה שלדעתנו אחראית במידה רבה לעלייה באמת תלולה באנטישמיות באירופה המערבית. צריך להגיד שמה שנתן את הדחיפה לברית הזאת, אחד הדברים, היא תפיסה שנקראת דוקטרינת למברטיזם. לפיה האסלאם הפוליטי, האסלאמיסטים, מהווים, יכולים להוות משקל נגד, נגד האסלאם היותר קיצוני, הסלאפי, מבית מדרשם של אל-קאידה ודאש. רוברט למברט היה שוטר קצין משטרה בריטי, שניהל למעשה את המסע ומתן עם האסלאמיסטים במערב. צריך להגיד שהחיבור הזה בין השמאל לאסלאמיסטים הוא לא מובן מאליו, כשחושבים על סוגיות כמו מעמד האישה או מקומה של הדת, לכאורה שני הזרמים האלה לא יכולים להיות יותר שונים אחד מהשני. ובכל זאת שיתוף הפעולה הזה הוא לא פריך, הוא מעוגן בכתבים, אנחנו רואים פתוות איסלאמיות שמכשירות את שיתוף הפעולה הזה עם השמאל מצד אחד, ורואים כתיבה של אינטלקטואלים מהשמאל שמתייחסים לקהילות מוסלמיות באירופה כפרולטריון החדש, ולכן יש פה ציר חברתי שהוא הרבה יותר חזק ממה שאנחנו נוהגים לחשוב, הרבה פחות אופורטוניסטי. אנחנו כן רואים שכמו שאמרתי, זו תופעה שהתחילה באירופה, אנחנו כן רואים הגירה לארצות הברית של התופעה הזאת. זאת אומרת, שיתוף פעולה כזה תמיד היה. אבל כציר חברתי שיש לו השפעה פוליטית רבה, אני חושב ש-2014 הייתה נקודת ציון מאוד חשובה עם מהומות פרגוסון. כולנו, אני מניח, זוכרים את הסלוגן from Ferguson to Palestine. מה שאפשר את אותו חיבור, הייתה תופעה שכבר הוזכרה פה, אבל אני לא חושב שמישהו ממש הסביר אותה, שנקראת intersectionality, או הצטלבויות בעברית, אני אוהב לכנות אותה התחת מאבקים, הקואליציית המיעוטים. intersectionality זה למעשה הגדרה, תופעה, פרדיגמה אקדמית, שהפכה להיות רעיון לאקטיביזם בארצות הברית, שמתאר את הדמיון הרב בין קבוצות אוכלוסייה מוחלשות או מופלות, הן מדגישות את הדמיון שבאפליה שלהם, שבהן נובע ממערכת בבסיס שלה גזענית וכמובן הגמונית ולבנה, ובעולם שבו היהודים בארצות הברית, המסגור שלהם הוא כיהודים, כלבנים ופריבילגים, אז כמובן אנחנו בעיניהם בצד הלא נכון של ההיסטוריה. צריך להגיד שמה שעוד תורם בתקופה האחרונה לעלייה ברמת ההשפעה שלהם, הוא שהרבה מאוד מוסלמים, איסלאמיסטים, סליחה, מרגישים, שזה תור הזהב של האסלאמיסטים באמריקה. אחרי ה-11 בספטמבר, מוסלמים בארצות הברית, ובמידה מסוימת של צדק מבחינה הזאת, שהתחושה הזאת הייתה אותנטית, הרגישו תחת מתקפה ורדיפה, בטח תחת ימי הנשיא טראמפ, כשאסר על
כניסה של מאגרים מוסלמים מכמה מדינות. הם הרגישו באמת ככה תחת מתקפה, ועכשיו הם מרגישים שזה הזמן שלהם לפרוח. וצריך להגיד שההשפעה הדרמטית של הברית האדומה הירוקה, לחייב, לא אמרתי, האדומה מתייחס לסוציאליסטים באירופה, הירוקים מתייחסים לצבע האסלאם, לצבע של האסלאמיסטים, ולכן הברית האדומה הירוקה. אנחנו לא מדברים על הרפובליקנים או האנבירומנטליסט, השוחרי איכות הסביבה, כמו שהצבעים האלה משמעותם באמריקה. אז ההשפעה הדרמטית של הברית האדומה הירוקה על החברה ואפילו על מדיניות החוץ האמריקאית, היא תוצאה של פלטפורמות חזקות שמשמשות אותן. האגף הפרוגרסיבי העולה למשל במפלגה הדמוקרטית, הוא בעצם עדות מרכזית לכך. אנחנו רואים שחברי קונגרס שמזוהים עם הברית האדומה הירוקה, משתתפים באופן פעיל ותחוף באירועים שמארגנים ארגונים אסלאמיסטיים כמו קר, איסנה, AMP, למי שמכיר את ראשי התיבות וכולי. יש בהחלט תהליך של מיסוד, הרבה ארגונים חדשים נוצרים. אנחנו רואים שהם משתמשים בפלטפורמות תקשורת חדשות. ערוץ אל-ג'זירה הקטרי באנגלית הוא שופר מרכזי של דוברים מהברית הזאת. כך גם AJ+, שזה הסושל מדיה של אל-ג'זירה. וכמובן שאנחנו היום חיים בעולם של רשתות, עולם של מידע. הארגונים ששייכים או תופסים את עצמם כחלק מהברית האדומה הירוקה נהנים גם מפלטפורמה של רשת תנועת האחים המוסלמים הגלובלית מצד אחד, וגם רשת ארגונים אנטי-ציונית בארצות הברית. הברית האדומה הירוקה היא אחת הסיבות המרכזיות לעלייה באנטישמיות בארצות הברית ובכמה וכמה דרכים. ראשית, הברית הזאת נתנה כאילו שרשרת חסינות להרבה מאוד אסלאמיסטים, גם כשהאנטישמיות שלהם היא בוטה, בגלל מלכודת האסלאמופוביה, לא ממהרים לגנות אותם, דרך אגב, גם אנטישמיות מוסלמית, אבל גם אנטישמיות שחורה. אנחנו רואים שהתגובה לכמה מהאמירות האלה היא לא מאוד משכנעת. דבר נוסף, תופעה נוספת, אנחנו קוראים לה בריאות המחיקה היהודית. המחיקה היהודית הן למעשה התוצאות של המסגור של יהודים כלבנים ופריבילגיים. המסגור הזה הוא לא מסגור שבהכרח מבוסס על שנאה. השיח היום בארצות הברית הוא מאוד דיכוטומי, איתי או נגדי. בצד השמאלי של המפה זה מתרגם ל-oppressed or oppressor, מדכא או מדוכא. אבל גם אם המסגור הזה הוא לא מונע משנאה, הרבה פעמים התוצאה שלו היא אפליה וגם עלייה באנטישמיות. מהבחינה הזאת שתחושת הדחיפות להילחם באנטישמיות נשחקה. הנורמות החברתיות שהגנו על הקהילה היהודית מפני אנטישמיות נשחקות, כי אם אתם לבנים ופריבילגיים, זה כנראה צרות של עשירים. דבר נוסף, כתוצאה מהברית האדומה הירוקה, יותר ויותר אמריקאים מבינים את הקונפליקט הישראלי-פלסטיני דרך הפריזמה של תיאוריית פוליטיקת הזהויות. במובן הזה שאם יהודים הם לבנים, אז המדינה היהודית היא מדינה לבנה, לבנה ולכן קוליונלית. ואז אנחנו רואים שבסיבובי הלחימה האחרונים עם עזה, אז צהל מתואר כצבא לבן ואימפריאלי שנלחם נגד, ואני מצטט, ארגון של אנשים חומים, חמאס. צריך להגיד גם שהשיח הזה, ופה זה מתחיל להטריד אותנו באמת, חודר גם למיינסטרים, ואנחנו רואים שהשחיקה הדו-מפלגתית, בתמיכה הדו-מפלגתית, בעיקר במפלגה דמוקרטית, היא פועל יוצר של התופעה הזאת. לברית האדומה הירוקה יש גם השפעה ממשית על מדיניות החוץ האמריקאית. צריך לומר היום שארצות הברית מפולגת, לא מסכימים שם על כמעט שום דבר. אם יש קונצנזוס אחד לגבי מדיניות החוץ האמריקאית, בין שמאל לימין, זה ביחס לצורך לסיים את תפקיד השוטר של העולם מצד ארצות הברית. הפרוגרסיבים מטבלים אותו, את התפיסה הזאת בעוד אלמנט, בעוד תבלין אחד שנקראת מדיניות חוץ מכלילה, inclusive foreign policy. לפי התפיסה הזאת, על ארצות הברית להפסיק להתייחס בסלחנות לעמיתיה שמפירים זכויות אדם, ולכן הם למעשה יוצאים נגד סעודיה, איחוד האמירויות, מצרים וגם ישראל. וצריך להגיד שלתפיסה הזאת הייתה השפעה מאוד גדולה גם על מדיניות החוץ של הממשל, אם זה בעיכוב בקונגרס של הסדרת חבילת הסיוע לישראל, אמנם עיכוב רק של 24 שעות, מירתי כיפת ברזל, אבל אני כן חושב שזה אירוע משמעותי. בטח שהחלטת הממשל להקפיא חלק מהסיוע השנתי למצרים היא תוצאה של הפעילות הזאת, גם השהיית מכירת F-35 לאיחוד האמירויות, וגם הכתף הקרה לסעודיה, שלדעתי יש כמה אנשים בוושינגטון שהיום מצטערים עליה.
לברית האדומה הירוקה יש השפעה ממשית על העצירה במומנטום של הנורמליזציה, ככל שהממשל האמריקאי דחף אותה, ולכן יש פה אלמנט גם של החלשת הציר המתון, זה מחזק את איראן בפועל, גם אם חיזוק איראן לא נמצא על האג'נדה המרכזית של הברית האדומה הירוקה. אני אסיים בזה שאני אגיד, אני לא אנליסט פוליטי שמתמחה בפוליטיקה האמריקאית, אבל יש סימנים לכך שארצות הברית משתנה, המפלגה הדמוקרטית משתנה, ואולי הנשיא ביידן הוא הנשיא הפרו-ישראלי האחרון במובן המסורתי של המילה במפלגה הדמוקרטית. אני לא יודע אם זה נכון, אבל זה בהחלט נושא שאנחנו צריכים לשים לב אליו, צריך להדאיג את כולנו. אז אני אסיים פה, הייתי בסדר עם הזמן? שתי דקות חריגה. שתי דקות.